אז רגע, מה היה כתוב? מי שהתבונן יראה כי המקום והזמן גם הם לא מחויבי המציאות, לא מחויב שהם יהיו קיימים. כי? כי הזמן והמקום גם הם לא מחויבי המציאות. כי הזמן מוגבל ומוגדר על ידי המקום. והמקום מוגבל ומוגדר על ידי הזמן. ואם לא היה זמן, לא היה ניתן לנוע בתוך המקום. זה נכון? אם לא היה זמן, לא היה אפשר לנוע בתוך מקום, אז לא היה משמעות למקום. גם במחשבה אתה לא יכול לנוע. אם לא היה לך זמן, לא היית יכול לנוע במקום, אפילו לא במחשבה. אתה לא יכול להגיד, בוא ננוע. אין לך זמן. אין לך זמן. אבל אז אין לך מקום. נכון, אז... אם אתה לא יכול, אם אתה לא יכול לנוע במקום, אפילו לא במחשבה שלך, אין לך מקום. אם אתה לא יכול לזהות שני אובייקטים, אז אין לך מקום. אז הם תלויים לך בשני. ואם לא היה מקום... ואם לא היה מקום, לא היה מקום לרגעי הזמן השונים. נכון, עכשיו, אם לא היה לך מקום, אתה אומר, כאילו, כדי שיהיה לך עבר ועתיד, אתה צריך להיות במקום מסוים. כאילו, אם לא היה מקום איפה להיות, אז לא היית יכול להיות ברגע הזה. אם לא היה מקום בכלל. זאת אומרת, אין לי מקום, אבל יש לי זמן. אבל איפה תהיה? אני צריך להגיד שקובעים פגישה בשעה במקום. אם אפשר לקבוע פגישה, איפה? לא יודעים. בוא נקבע פגישה, מתי? לא יודעים. צריך מקום וזמן. יפה, עכשיו, אם לא היה לך זמן, לא היית יכול לחוות שיש מקום. אבל אמרנו עוד דבר, כי לא היית יכול לדמיין שני דברים. אבל אמרנו, גם אם לא היה מקום, לא היית יכול לחוות זמן. כי אין לך איפה, כאילו זמן זה גם יחסי. קודם ואחר כך, אבל איפה קודם ואחר כך? בשום מקום? בשום מקום אין כלום, אז למה אתה אומר לזה קודם ואחר כך? בשום מקום אין קודם ואחר כך, כי אין שינוי. נכון? בשום מקום אין שינוי, אין כלום. אז אם אין כלום, אין שינוי. אם אין שינוי, אין זמן. אם לא היה מקום, לא היה מקום לרגעי הזמן השונים, ובלי שום מקום... ו... ואם לא היה מקום, לא היה מקום לרגעי הזמן השונים, ובלי שום מקום, לא יכול להיות שום דבר בשום זמן. ובלי שום זמן... בלי שום מקום, לא יכול להיות שום דבר בשום זמן. אם לא היה מקום, לא יכול להיות שום דבר בשום רגע. כי איפה הוא יהיה? אין לו מקום. יפה, ובלי שום זמן... בלי שום זמן, לא יכול להיות שום דבר בשום מקום. אם לא היה זמן, אז ויש לך מלא מקום, אבל אין לך זמן, אז איפה תשים אותו? כאילו, מתי תשים אותו? יש לי מלא מקום, אבל אין לי זמן. או יש לי מלא זמן ואין לי מקום. אתה צריך, אתה צריך שיהיה לך מקום וזמן. אתה צריך רגע מסוים ומקום מסוים. ומי שהתבונן, רגע, ולכן הם תלויים אחד בשני בעיקרון. הם תלויים. אוקיי, ומי שהתבונן... מי שהתבונן אל תוך הזמן והמקום, יראה כי גם אין צורה של משהו אחר. שהוא חסר את הצורה של הזמן והמקום. רגע, שנייה. כן. אבל אני כן דווקא יכולה לתאר שאני כן יכולה לשים משהו, להגיד, יש לי מקום ואין לי זמן? מה זה אומר אין לך זמן? מה זה אומר אין זמן? אין עבר, אין הווה ואין עתיד. אם אין עבר, אין הווה ואין עתיד, מתי שמת אותו? חייבת רגע כלשהו. צריך שיהיה בשעות, שיהיה רגע. יש רגע אחד. צריך, אז צריך רגע אחד. רגע אחד. צריך רגע אחד. שנייה. אבל רגע אחד זה לא כמה רגעים, וזה לא רגע. רגע, שנייה. את אומרת, מספיק רגע אחד. נכון, גם מספיק מקום אחד. בסדר, אבל יש לך כבר שניים, מקום וזמן. לא, שנייה. קודם כל זה נכון, זה אומר אבל שחייב. שנייה, בעיקרון צריך רגע אחד ומקום אחד. אבל אם היית פעם קודם, נכון? במינימום ההכרחי זה שיהיה לך נקודה ורגע. למה? בשביל הרגע והמקום? כן, אבל אם היית פעם קודמת היית שומעת, או אם היית משלימה באינטרנט, זה גם, אתה יכול להיות אותו דבר במקום אחר, עכשיו שנייה, שאם יש לך מקום אחד ורגע אחד בלבד, אז אין שום משמעות לדבר שנמצא בתוך אותו מקום ואותו רגע. אם יש לך שולחן שקם רגע אחד, אבל אין לו, אז מה זה שולחן? שולחן זה ביחס למשהו אחר. לא, אין לו, כן, כי אין לו משמעות. אתה צריך כדי שיהיה משמעות לדבר, אתה חייב שיהיה כאן לפחות שני רגעים של זמן. אז אם יש לך שני רגעים של זמן, זה כמובן יש לך עבר ועתיד בעיקרון. בכל מקרה, צריך רגעי זמן כדי להכניס משהו. זה כאילו שני דברים שאתה חייב אותם כדי שיהיה משהו בפנים. כשאתה אומר שהם לא מחויבי המציאות, על כל דבר שהוא, עכשיו כרגע זה זמן ומקום, זה אומר... שלא חייב שהוא יהיה קיים. לא, זה אומר שהם נמצאים
אך לא נחווים? לא, זה אומר שהם נמצאים, אך לא מחויב שהם יהיו נמצאים. אז אני שואלת אם הלא מחויב הזה הוא מבחינת החווה כי אין מי שיחווה אותם? מבחינת האמת. עכשיו מישהו, את רואה לכלוך על הרצפה. את אומרת לה, למה יש פה לכלוך? הוא אומר לך, כי היה פה. זאת אומרת לו, אבל זה לא מחויב המציאות, אתה יכול לנקות את זה. זהו. אומר לך, מצד החווה? לא, מצד האמת, זה לא חייב להיות פה, אתה יכול לנקות. דע לך שהמקום שבו אתה נמצא לא חייב להיות קיים. זהו, זאת אומרת ש... או, יכול להיעלם. אוקיי, ומי שיתבונן... מי שיתבונן לתוך הזמן והמקום, יראה, תיגמר צורה של משהו אחר, שהוא חסר את הצורה של הזמן והמקום. כי הבעיה של המקום היא חסרת הצורה של המקום. והבעיה של הזמן היא חסרת הצורה של הזמן. תעצרו, זה הגיוני לכם עד כאן. לא הגענו לאחדות, אבל במה הגענו? מה הגענו? הגענו שההוויה של המקום, אם מקום זה צורה וזמן זה צורה, זאת אומרת שההוויה של המקום היא, בלי, היא כאילו לפני הצורה של המקום. זה ההוויה של הזמן, מה? הזמן זה אני לא יודע. שאותת מה זה? קוראים לזה לא יודע. לא יודע. מה זה דבר שאין לו מקום? מה זה דבר בלי מקום? איך קוראים לו? מי יודע? קוראים לו לא יודע. מה זה אין מקום לדעת? יפה, אז איך קוראים לזה? לא יודעת. את יודעת על זה משהו? לא. איך אנחנו נקרא לזה? מה ההוויה של המקום? מה היא? לא יודעים שום דבר, נכון? עכשיו, מה ההוויה של הזמן? משהו, מה היא בלי זמן? לא יפך, בלי מקום, לא יודע, מה שאתה רוצה, רק בלי מקום. תגיד לי מה שאתה רוצה, רק שלא יהיה שם שום מקום. אם אין שם שום מקום, אין שם שום דבר, אז מה זה? אין לי מושג, בסדר? עכשיו, בוא נדבר על הזמן. מה ההוויה של הזמן? מה שאתה רוצה רק שלא יהיה עבר ועתיד. רגע, אם אין עבר ועתיד, גם אין אפשרות לשים שום דבר, אז מה זה? גם לא יודע. נכון, אז הגענו לכך שיש לנו הוויה של מקום שקוראים לה לא יודע, הוויה של זמן שקוראים לה לא יודע. עד כאן הבנו? למה אנחנו לא קוראים מקום ואין זמן? לא, אני רוצה, כי... לא נכון, אני אסביר לך למה. מה זה אין מקום? כי אני רוצה בסוף להראות לך שזה אותו דבר. אוקיי. אני לא רוצה שעדיין תישאר עם אין מקום. אין מקום, ולכן זה... כשאם אין מקום ולכן זה מה הוא? אין מקום זה מה? אם אין מקום, ההוויה של המקום היא אין מקום. אוקיי. אבל מה זה אין מקום? כלום. נגיד לא יודע, נגיד לא יודע, אין לי מושג לא יודע. לא יודע. איקס. איקס, משהו אתה יודע עליו, יש בו, יש בו, קורה בו משהו, אין מקום, אם אין מקום איך יקרה משהו. זמן, אם אין זמן, איך יקרה משהו. נכון? מה פסקה בו אומרת? תקרא אותם, כי ההוויה... כי ההוויה של המקום היא חסרת הצורה של המקום. וההוויה של הזמן היא חסרת הצורה של הזמן. ובין ההוויה של הזמן... שזה עד כאן הגיוני, שזה עד כאן הגיוני. ההוויה של הדבר היא בלי הדבר. ההוויה של השולחן, העץ, הוא בלי הצורה של השולחן. הוא עץ ללא צורת שולחן. נכון. מה הגיוני? נכון? אבל עדיין, כאילו, זה לא אותו אחד. אני אמרתי שזה אותו אחד. שמעת אותי אומר את זה? לא, אבל עדיין, כי... אני אמרתי שזה אותו אחד. לא אמרתי שזה אותו אחד. עכשיו אני אגיד את השני. לבין ההוויה... ובין ההוויה של הזמן לבין ההוויה של המקום, אין שום הבדל כלל. גם זה נכון. רגע, למה? כי... כי כאשר אין שום מקום, אין גם שום זמן ולהפך. וממילא ההוויה של הזמן ושל המקום, היא בכלל ישות אחת ממש. אם כשאין המקום אין זמן, וכשאין זמן אין מקום, זאת אומרת שההוויה של המקום, ההוויה של הזמן, זו אותה ישות. אם אין הבדל ביניהם, זו אחד. הוויה זה משהו שקודם לפני כן בזמן, או שהוויה זה... הדבר שממנו עשוי הדבר. שעשוי, שזה גם זמן. גם תהליך של זמן, משהו שקודם לפני כן. אני מסכים איתך שאנחנו עכשיו מדברים בשפה של זמן. כשאנחנו אומרים עשוי, אז כבר עשינו זמן בין הלפני לאחרי. אני מסכים איתך, נכון? כשאנחנו אומרים זה... הזמן עשוי ממשהו אחר, בעצם אמרנו כבר זמן בין הלפני, הזמן לאחרי הזמן. כבר עשינו עוד זמן. אני מסכים איתך, זה מה שניסינו להסביר פעם קודמת. אבל תתבונן בזה שזמן, המהות שלו היא משהו שהוא ללא זמן. והמקום הוא משהו שהוא ללא מקום. הוא חייב להיות מושווה למשהו. אני לא... איך עצור? לא מושווה, לא אכפת לי. נגיד שיש מקום, זה עוד יותר טוב, נגיד יש מקום, יש אין מקום. ביחס לאין מקום יש מקום. אוקיי? זאת אומרת שלפניהם מה יש לך? משהו שאין בו אין יש מקום. אה, אתה מדבר על לפני השניים. לא אכפת לי. מה שחשוב זה שתבין שבהוויה אין צורת מקום. נכון. לא אכפת לי לחצוב את זה.
בהוויה אין צורת מקום. לא הבנתי את המסקנה. אני אלך את השם, עכשיו אני מגיעה. מה הבנתי? כן, מה כן הבנתי? יש שולחן. רגע, בואו אני אקרא עוד פסקה. אני אקרא פסקה, כי יש רק... כי יש רק שתי אפשרויות, כן, כי יש רק שתי אפשרויות. יש רק שתי אפשרויות בלבד. והאפשרות הראשונה היא שיש הבדל כלשהו בין ההוויה של המקום חסרת הצורה של המקום, לבין ההוויה של הזמן חסרת הצורה של הזמן. או שאין כל הבדל ביניהם. יש רק שתי אפשרויות. או שיש הבדל בין ההוויה של המקום להוויה של הזמן, או שלא. יפה. ואם אין ביניהם שום הבדל, הרי שהיא ממילא אין ישות אחת ממש. יפה. ומי שיתבונן נראה שאין שום הבדל מצד תפיסת האדם בין היעדר מוחלט של מקום לבין היעדר מוחלט של זמן. וממילא זה אומר שיש לנו ישות אחת שהיא ההוויה של הזמן ושל המקום. ואני פה אמרתי מצד תפיסת האדם. כדי להגיד לך, תקשיב, למרות שמצד תפיסתך זה אחד, אף על פי כן יכול להיות ריבוי, כמו שהסברתי כמה פעמים, למרות שאתה בטוח שזה אחד, ואין הבדל בין היד הזאת ליד הזאת, אבל מצד תפיסתך. כי אתה אומר, זה באותו מקום, באותו זמן. אף על פי כן יכול להיות שיש פה אין סוף ידיים שאין הבדל ביניהם. זה שאתה לא חווה הבדל, זה לא אומר שזה אחד. זה היה בהתחלה, בהתחלה שהסברנו את זה. אז בוא תסביר אתה, אתה ואתה. על הזמן והמקום? הבאתי את ההסבר, אבל מבחינתי זה לא. מה הבנת? בוא תראה מה הבנת, כן, מה הבנת? ההוויה הראשונה של המקום, נקרא לזה הראשונה, היא אין מקום, היא לפני כן. ההוויה, וגם ההוויה של הזמן... אתה מבין שברגע שאמרת על דבר שהוא... אוקיי, כן. מבחינתנו, מבחינת התפיסה שלנו, ההיעדר של המקום וההיעדר של הזמן, גם ככה אנחנו לא יכולים להבדיל ביניהם, אז זה אחד. מבחינתך, אתה לא יכול להגיד לא, בוא נקרא לזה, גם אם תרצה, בסוף זה אחד. כאילו, מבחינתך זה אחד. זה המקום הבלתי פריק, זה כאילו הבלתי פריק, אתה לא יכול לפרק אותו יותר, אתה לא יכול, טוב, בוא נמשיך לפרק, מה תפרק? כאילו, אתה כבר לא בשכל שלך, אין לך מה לפרק יותר. מקום וזמן אתה מצליח לפרק, מה תפרק עכשיו? בוא נפרק את האין מקום, בוא נבדוק במה עשוי אין מקום, בוא נבדוק במה עשוי אין זמן. רגע, אבל מה ההבדל ביניהם? אין הבדל, סיימת. בעיקרון. למה אני אומר בעיקרון? כי יש לו הפך. ההפך של האין מקום ואין זמן, זה יש מקום וזמן, ועכשיו תכף תפרק אותו לתוך אחד, עוד יותר. הבנו? לא, איפה... את קיבלת שנייה, את קיבלת תשובה למה שרצית לשאול? כי בפסקה אחר כך? יפה, כן. שאלה? שאלה? אם פרקת פה, זהו, גם אין יותר שאלה, אז מה אתה אומר? שסיימת את השאלה. ואז עוברים לכיוון הבא. זה אומר שעוברים לפסקה הבאה. כן, הלאה. ובמאמר מוסגר מסביר, כי היעדר מקום, אין פירושו מקום ריק, חלל פנוי וכיוצא בזה, כי זהו עדיין מקום ריק. והיעדר מקום מוחלט, הוא החיבור של הזמן ושל המקום לישות אחת, שבה אין שום הבדל בין הצורה של הזמן לבין הצורה של המקום. ויש לשים לב... מה זה אומר? הרבה לשאול אותם...